טוב, ערב טוב. אני רוצה להקדיש את השיעור לזכותה של אמי היקרה, שאתמול מלאו לה 80. ברוך השם, שתהיה בריאה ושמחה ורעננה. ובהחלט אישה של הרבה מסירות נפש, במעגל הפרטי והכללי, מסירות נפש על עלייה לארץ, על גידול משפחה, ברוך השם, על זוגיות. אז באמת לזכותה, אישה נפלאה. לפני כחודשיים, משהו כזה, השתתפתי, זכיתי להשתתף במסיבת סיום של כיתה י"ב של תיכון יעלת חן. וסיפור ההצגה שהם העלו בצורה מקצועית ונפלאה, זה הסיפור על משפחות של אנוסים, בימי האינקוויזיציה בספרד, על ההתמודדות שלהם, וכמובן על מסירות הנפש שלהם. ובסופו של, בסופה של ההצגה, היה שיר סיום מאוד מאוד מרגש, שאני מקווה שאני אזכה להשמיע לכם אותו בסוף הערב הזה, שמשפט שהכי ככה תפס אותי, זה לנו דור שביעי, הוראה ברורה ניתנה, לא צריך למות בשביל גילוי אור השכינה. זה היה משפט מאוד חזק בשבילי, שאני בטוחה שרבות כבר דנו על, על מהי מסירות נפש בדורנו, ומה זה אומר למסור את הנפש. ואני קראתי לשיעור הזה התבוננות, כי קטונתי כל כך מהעומק של, של העניין, וגם לא יצא לי כמובן לעבור על כל החומרים שיש, אז טעימה ומין הזמנה להתבוננות בחיים הפרטיים ובחיים הכלליים. אבל כן, לנסות לראות מה, מה קורה איתנו ב, בדור הגאולה. עוד מעט נקבל רמז מאוד חזק. נוסף שזה, שמדובר פה בדור גאולה. מה קורה בימינו? אנחנו, ברוך השם, לא נמצאים יום-יום במצב שבו אנחנו צריכים למסור את הנפש על קיום תורה ומצוות. זאת אומרת, אף אחד לא בא אלינו עם אקדח ואומר, או שתחיי לי שבת, או שאני אוריג אותך, או שתשתחווי לפסל, או ש... לא תעשה ברית מילה, זאת אומרת, כבר היינו בזמנים בהיסטוריה, שבאמת זה היה, זה היה על הפרק. או שאתה מעל את הבנים שלך, ומסתכן במיטה, או שאתה לא. וככה כל הדורות, עכשיו דרך אגב, מסירות נפש זה לא רק אם אתה יודע את זה, אם אתה במודע קופץ לאש, אלא גם כל יהודי שנהרג על ידי גוי, זה נחשב שהוא מסר את הנפש של קידוש השם. ואנחנו בדור שאנחנו רוצים כבר, יאללה, כאילו להביא כבר את הגאולה. אז קודם כל, מה, מה המהות של, ה, של הדור, מול, מול איזה אתגרים אנחנו עומדים כדי שאנחנו צריכים למסור עליהם את הנפש. אז מדברים על חמש גלויות. חמש גלויות ש, שעם ישראל עובר עד שהוא מגיע לגאולה. וה... גלות החמישית, יש מחלוקת מהי, יש שקוראים לה גלות ישמעאל, שזה הגלות של ארץ ישראל, שזה בהחלט מתאים להתמודדויות שלנו. והאדמו"ר הזקן העלה את הרעיון שמדובר בגלות, הגלות האחרונה, זה גלות של יהודים נגד יהודים. איך הוא הגיע לזה? כשהוא יצא ביוטט כסלב מהמאסר, אז הוא השתחרר מהמאסר של הגויים. ואחר כך הוא הגיע לבית של מתנגד, ושם הוא העביר את הזמן עד שהחסידים שלו הגיעו, וכשהוא יצא משם בקף כסלב, הוא אמר שהגלות הזאת הייתה קשה מכל המאסר שהוא עבר. כי שם באמת ביצעו אותו והשפילו אותו, וכשזה באמת יהודים נגד יהודים, אז יש פה גם דילמה מאוד קשה, וגם אלבון יותר קשה, או באמת איזה, באמת איזה מין סכין כזאת, ש,
זה בשר מבשרי, מה קורה פה? ושתי הגלויות האלה, וכאן וכאן, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, גם גלות ישמעאל, וגם מה שאנחנו חווים היום נגד בני עמנו, זה באמת המקומות שאיתם אנחנו מתמודדים, ושם אנחנו צריכים למסור את הנפש. ולפעמים זה יותר קל, שהכל מאוד ברור, ברור איפה הרע, ברור מה טוב, ברור מה מותר לעשות ומה אסור לעשות, וחלק מהחבלי משיח האלה זה הבלבול המאוד גדול של על מה אני מוסר את הנפש פה, על מה אני אקפוץ לכבשן האש, מה יגרום לי ללכת עד הסוף על משהו. ובאמת זו שאלה, זו שאלה בדור שלנו, מול מה אנחנו עומדים. עכשיו, גם הרבי הרייץ, הרבי הקודם, כשהוא היה במאסר, גם אתמול, דרך אגב, הייתה מסיבת בת מצווה מקסימה של בית ספר יסודי על התחן, שהמנהלת רובקה כתבה את הטקסט על הרבי הרייץ, על מה שהוא עבר, על המאסר שלו, ועל הגאולה. אנחנו קרובים כבר ממש לחודש תמוז, שזה י"ב י"ג תמוז יום הולדת, וחג הגאולה של הרייץ, אז ממש היה לדבר עליו. הוא, גם כשהוא היה במאסר, היו שני שוטרים מאוד מהחשובים, כן, מהבכירים, שהיו יהודים, היו מבתים חסידיים. ובכל זאת, כשיש סיפור, שכשרצו, בהתחלה הוא נידון למוות, ואחר כך מירו את זה לעשר שנים בכפייה, עבודות כפייה, ואחר כך המירו את זה לשלוש שנים. ובסוף, ברוך השם, הוא השתחרר בחג הגאולה שלו. אבל נכנסו אליו לתוך תא הכלא בשביל להקריא לו את גזר הדין, ואמרו לו, תעמוד, אנחנו רוצים להקריא לך, והוא לא הסכים. הוא אמר, לא, אני לא עומד, לא עומד מול מלכות רשעה. ואז היכו אותו מכות נמרצות, ויצאו והביאו פקיד יותר בכיר, בכלא, שזה היה לא לב, חושבת שקוראים לו, שהוא היה יהודי, מבית יהודי, וגם אמר לו, בוא תעמוד, אני רוצה להקריא לך את גזר הדין, ואמר לו, אני לא עומד. כבר לא ידעו מה לעשות איתו, הביאו מישהו יותר בכיר ממנו, שהוא היה גם מבית חסידי, וגם בפעם שהוא לא רוצה לעמוד, גם תיקחו אותו מכות נמרצות, וגם בפעם השלישית הוא לא הסכים לעמוד, ועוד פעם, הכו אותו מכות נמרצות, והוא ידע, הוא כבר ידע שזה מה שהולך לקרות ברגע שהוא לא יעמוד. מה קרה? כולה לעמוד, כן? אבל פשוט לא, הוא לא הסכים לעמוד בפני מלכות רשעה, מלכות של שקר, של זדון. וגם בפעם השלישית הכו אותו, וראו שהוא לא מתכוון לעמוד, אז לקחו אותו בכוח למשרד, בשביל להחתים אותו שם, ואז הוא ראה על השולחן שלושה מסמכים, הוא ראה את המסמך הראשון, של גזר דין המוות, שיש עליו פס שהוא מבוטל. לידו הוא ראה את המסמך של 10 שנים בעבודות כפייה, ועל זה היה כתוב נייט, היה כתוב לא, מבוטל גם כן. והשלישי היה הגזר דין של 3 שנים. ואחר כך באמת בהתבוננות, הוא אמר, 3 פעמים האלה שלא קמתי, זה כל פעם מוריד לי חלק מהחומרה של גזר הדין, ובסופו של דבר, הפעם השלישית, מסתבר שהוא גם משתחרר יותר מוקדם מחג הגאולה שלו. אז זה סיפור של מסירות נפש, דרך אגב, הרבי הרייץ הוא, הדבר שלו זה מסירות נפש, שהוא היה שולח את החסידים שלו למקומות שכוחים לגמרי בשביל ללמד תורה, באמת במסירות נפש של הגוף, ממש בשלג ובסכנות מאוד גדולות, והוא עשה את זה, והוא גם היווה כמובן דוגמה אישית, והוא ממש חטף גם כן, כן? כמו מלך, אתה הולך לפני העם, מלך יהודי, הולך לפני העם, לא שולח את הפקודים שלו, באמת היה לו צבא של מסירות נפש. אז זה הדור של הרבי הרייץ, ו... הרב העביר שיעור לפני כמה שנים בהתוועדות ל"ג בעומר בישיבת עוד יוסף חי. הוא דיבר על ההבדל במסירות נפש בין הדור באמת של הרייץ לדור שלנו,
הוא קרא לזה דור השואה באמת, והדור של קיבוץ גלויות, כשהוא השווה את זה להבדל בין הדור של רבי עקיבא והדור של רשבי, שהם ממש, מה זה דור? הם צמודים, כן? כמו שאנחנו בדור, עם הדור הקודם, אנחנו צמודים באמת, יש איזשהו מעבר חד בין סוג מסירות הנפש שהיה אז להיום. אז קודם נראה מה היה, אז איזה סוג של מסירות נפש, אז קודם כל אנחנו יודעים, כל הסיפורים, חנה ושיבת בניה, שזה סיפורים שממש קשה לנו לשמוע, אנחנו ברוך השם כל כך רחוקים משם כרגע, ברוך השם, כל דור והתפקיד שלו, אבל אני רוצה להגיד את זה ברוך השם, כן, שאנחנו לא בניסיונות האלה, ושבעזרת השם נעשה את מה שאנחנו צריכים לעשות היום בצורה טובה ביותר, אחרי שנבין מה זה. אז יש את חנה ושיבת בניה, באמת את המכבים, והדור של רבי עקיבא, זה עשרת הרוגי מלכות, שרבי עקיבא, כשסרקו את בשרו במסרקות של ברזל, הרומאים, התלמידים שלו שאלו אותו עד כאן, זאת אומרת, הוא קרא קריאת שמה, כן? שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, הם שאלו אותו, רבנו עד כאן? עכשיו, מה זה השאלה הזאת שהם שאלו אותו? מה זה עד כאן? הרי זה רבי עקיבא, כן? כאילו, הם לא שאלו אותו, מה אפילו עכשיו אתה מקיים מסירות נפש, הרי זה ברור שיזדמן לידו זה יעשה מסירות נפש, אז מה זה עד כאן הזה? מה זה השאלה הזאת? עכשיו, הרב אמר, בהלוויה של הקדוש יהודה גואטה, השם יקום דמו, גם לפני כחודש, הרב אמר, דיבר על הסוגיה הזאת. הוא אמר שהארי זל אומר שהתלמידים של רבי עקיבא שאלו אותו, למה אתה עוצר כאן? אמרת שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, עכשיו תמשיך ואהבת את השם אלוקיך. מה היה להם דחוף שהוא ימשיך? אז אומר הארי שכשמשה רבנו הרג את המצרי, הוא הרג אותו בשם קדוש. כתוב, כשהוא אחרי זה ראה את היהודים ניצים, אז אחד מהם שאל אותו, מה, לאורגני אתה אומר, כמו שהרגת את המצרי, זה אומר שהוא הרג אותו בפה, באמירה. והשם הקדוש שמשה רבנו השתמש בו, זה השם תקה, תף כף ה. תף כף ה זה סופי תיבות של ואהבת את השם אלוקיך. את תף, השם זה יוד כי ואהב כי זה ה, ואלוקיך זה כף. ביחד זה אותיות תף כף ה, אותיות תקה. ויש כוח בשם תקה בשביל למגר את האויבים, כמו שמשה רבנו עשה. אז תלמידי רבי עקיבא אמרו לו, רבנו, תמשיך, תגיד ואהבת את השם אלוקיך, ושיקרה איזה נס פה, וכל האויבים שלך ימותו ותשתחרר. ואז הוא עונה להם, אני כל החיים שלי רק חיכיתי למסור את הנפש על קידוש השם. וזה דור רבי עקיבא. יש ציפייה לזה. איזה סוג של תכלית, אני רוצה להגיע לשם, זה הדרך שהתקדש את השם, ממש למסור את הנפש בפועל. זה דורו של רבי עקיבא. עכשיו, הדור של רשבי, שזה ממש אחריו, משפט שהרב מאוד אוהב לצטט מרשבי, זה הנעל בחביבות תעלי המינטה. הדור שלנו זה לא דור של גבורות. הדור של רבי עקיבא זה דור של גבורות. דור של מסירות נפש מתוך גבורה. אנחנו כבר דור אחר, דור של חביבות. זאת אומרת, הכל בחסדים, בטוב, בנעימות, אפשר להגיד בהתאפחה, אם אנחנו בדור של התקפיה, זה הגבורות, דור של התאפחה. לא צריך לעבוד קשה, לעשות את זה בכיף עכשיו. זה מה שהמציאות מזמנת. כאילו, ברוך השם, מה שהוא אמר, ענן בחביבות הזה, אחרי שהוא יצא מהמערה, ששם הוא באמת היה בגבורות, כן? הוא גם היה, גם האופי שלו, כן? שהם שרפו את כל העולם, כאילו הוא עבר איזה תהליך. הוא למד לימוד לעבור מהגבורות לחסדים, ואחר כך הוא אמר, זהו, סיימנו את הגבורות. עכשיו, באיזשהו מקום אנחנו כל הזמן נעים בין שני הדברים האלה, בין הגבורות, הצורך שלנו לעשות התקפיות ולהשתמש בגבורה שלנו נגד מי שעומד מולנו. שמפריע לנו בעבודת השם, לבין החביבותה. יותר אופן המתקבל, לב ולב, עכשיו באמת בגלות, כמו שאנחנו היום, גלות שהיא מבלבלת, גלות שהיא קשה, בגלל שיש לנו באמת פה
עניין של יהודים מול יהודים, כן? ממסד שהוא לא יונק מהתורה. עכשיו, ברוך השם, יכול להיות שיש פה איזה מהלך של התבהרות יותר גדולה, כשגם הממסד כל כך התרחק ואנחנו לא נצטרך להתבלבל. נראה מה יהיה בהמשך הזירה הפוליטית. אבל באמת שם יש לנו את העניין של הפנימי שלנו, יש לנו פה נשמה אלוקית שאנחנו צריכים לאהוב אותה, ויש את הממסד, ובאמת כל הזמן אנחנו צריכים לדעת מול מי אנחנו מפעילים את את הכוח שלנו, ואיפה אנחנו גם אוהבים ביחד. זה באמת משהו דק, ולכן זה באמת הכי קשה מבחינת העבודה, שאנחנו באמת תמיד אומרים, מה זה מסירות נפש שהייתה פעם? היה ברור, זה האויב שלי, תח, אני הולך על זה עד הסוף, הוא מפריע לי בעבודת השם, הוא עושה את זה מרוע, הוא עושה את זה באמת ממקום של בכוונה, של להכיס, וגם, דרך אגב, בשביל לחדד בנו, תמיד שעומד בו מולנו אויב ברור, אז גם בנו מתחדד פתאום המסירות שלנו לקדוש ברוך הוא ולאמת שלנו. זה באמת מעצים בנו את זה, ואנחנו יודעים מול מי אנחנו עובדים. היום כבר לאט לאט, מה קורה פה, מול מי אנחנו עובדים, איפה להפעיל את המסירות נפש הזאת, וגם איך לעשות את זה. אז קודם כל, ברגע שאנחנו יהודים מול יהודים, אז זה באמת גם בתוכי, דורש ממני עבודה. עבודה של אהבה כלפי היחיד, ומסירות נפש מול הכלל. עכשיו, שוב, אני נגיד חוזרת לגוש קטיף, כן? איפה הבלבול? איפה למסור את הנפש? איפה לא למסור? איפה זה מול יהודים או לא? זה באמת איזה מקום שהשם הביא אותנו לבירורים מאוד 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 הכרחיים של מה מפריע לי בעבודת השם פה? מי מפריע לי בעבודת השם? ואיך אני לוקחת את עצמי ועושה משהו מול זה. עכשיו ושוב, זה רק התבוננות, כי תכלס הרבה יותר קל לי עכשיו להתחיל להכניס אותנו פנימה, לעבודה הפנימית שאנחנו גם נעשה את זה בסוף, כדי לדעת מה תכלס, איך, על מה למסור את הנפש. אבל כן, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו עפים על הגאולה הזאת, כדי להביא לכאן מלכות מתוקנת שתוביל אותנו כעם, לאמת ולקדוש ברוך הוא ולעבודת השם, ולא נתבחבש ככה עם הקיים. זה, אני מאוד מקווה שהרב בקרוב אולי איזה תהליך שיגלה לנו תכלס מה אנחנו צריכים לעשות, על מה למסור את הנפש ברמה הלאומית. סתם בהקשר הזה, אז גם מבחינה דתית כמובן, הלכתית, לא רק כן, לאומית פוליטית, הרב הביא אמירה של רשב"י, שהוא אמר שאני יכול לפתור את כל העולם מן הדין, אלמלא אלעזר בני ואלמלא יותם מלך בן עוזיה, מלך יהודה, סליחה אם אני לא מדייקת בשמות, דווקא יותם, כן? יותם המלך, הוא יעזור לרשב"י לפתור את כל העולם מן הדין. ואיך הוא יעשה את זה? כי יותם, מי שזוכרת מהנביא שלה, יותם היה מלך צדיק. לא היה בו, רבב, הוא היה באמת צדיק עובד השם, והדבר היחיד שהיה זה רק הבמות לא שרו. עכשיו, הבמות זה באמת שכל בן אדם היה מקריב בחצר שלו. ועכשיו, היו המון מלאכים צדיקים שרק הבמות לא שרו אצלם. אבל יותם כנראה היה משהו מיוחד עם רשב"י מגייס אותו אליו, וזה מקום שרשב"י אמר, אני רוצה לתקן פה את יותם, וביחד ברגע שנתקן את הדבר הזה, אנחנו נלך לגאולה. עכשיו, מה זה לעומת, מה יש במות? יש במות ויש בית מקדש. והחזון הוא שכל עם ישראל, הם יקריבו קורבנות בבית המקדש, לא בבמות. והרב אומר, מה זה הבמות? במות זה שכל אחד יש לו את הבית כנסת שלו, יש לו את הקהילה שלו, את הדרך שלו בעבודת השם, בפינצטה, כן, כל אחד בונה סביבו, רב אחד לוקח בית כנסת, יש הוא רב קהילה, וכל קהילה עובדת את השם בדרך שלה. עכשיו, זה גם נקודה להתבוננות.
כי יש מטרה, למה דווקא רשבי? רשבי הוא היה הרבי של התנאים. הוא התנהג כמו רבי, היה לו חסידים. ויש המון רבנים, ויש רבי אחד. והרבי הזה הוא כאילו הסמל של בית המקדש. ברגע שאנחנו נוותר על הבמות, על כל אחד, על עבודת השם הפרטית שלו, על הדרך שלי, זה מה שאני חושב שהדרך הכי טובה לעבודת השם, האם יש לנו איזושהי שאיפה פנימית לרבי אחד, זאת אומרת שכולנו בסופו של דבר נקריב קורבנות בבית המקדש, לא בבמה הפרטית שלי. עכשיו, מה מסתירות נפש בזה? לוותר על הבמה שלי. וזה כבר נכנס גם לעולם שלי הפרטי, עם המערכות יחסים שלי, וגם כמובן ברמה הלאומית. מה זה לוותר על הבמה שלי? זה נשמע טוב, לוותר על הבמה שלי, לרדת מהבמה שלי. זה איזשהו מקום, אני אומרת, לא אכפת לי הדרך הספציפית שלי בעבודת השם. מצידי, שיהיה רבי שיגיד לי, הדרך שלך זה לא זה. וככה בתודעה הזאת אני צריכה, אני חיה את הדרך שבה אני חושבת, אבל בשביל שיהיה פה רבי, ובשביל שיהיה פה בית מקדש, אני אומרת, אני מוותרת על הבמה שלי. אני מוכנה ללכת הצידה, ולהגיד עד כה מה שהאמנתי ומה שחשבתי, מה שהייתי בטוחה, לא משנה, בסדר, אני מוותרת על זה, אני מבטלת אותי, בשביל שיהיה פה בית מקדש, ושיהיה פה אור לאומי. וזה סוג של ביטול, זה באמת קצת מוות, בכלל כשאני מוותרת על איזה משהו שהוא בדמי, יש פה מוות, הוא לא בגוף, וברוך השם אחר כך אפשר להמשיך, ואנחנו נראה גם מה נוצר מזה הרבה פעמים, אבל זה מוות, ואני מקריבה את הבמה שלי, את ההקרבה שלי על הבמו, בשביל הכלל, וזה גם קורה במערכות יחסים. יש לי במה שעליה אני עומדת ועליה אני נואמת את הדעות שלי ואת התובנות שלי ואת הדברים שאני חושבת שנכונים, ויש מולי מישהו. ובשביל להכניס את השכינה בינינו, זה כמובן בעיקר בזוגיות, מי שלא ראתה עדיין את השיעור של יעל ברונר, מקסים והמתוק, שתעשה את זה, זה בערוץ, שהיא דיברה על זוגיות ובאמת הרבה פעמים על ההשוואה בין הקשר שלי עם הקשר עם בעלי, לקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז כשאני יורדת מהבמה שלי במערכות יחסים, אני מכניסה שכינה. אני מורידה את בית המקדש. בניתי אבן בדרך לשם. ובאמת יש, אנחנו צריכים בעבודה האישית, הפרטית, וגם הלאומית לראות איפה אני עומדת, איפה אני מחזיקה בממה שלי, ויש מולי מישהו שאני יודעת שגם הוא מנסה לעבוד את השם. כן, אנחנו לא נדבר על ממסד שהוא כפרני וצריך להוריד אותו, אלא באמת, מישהו שהוא גם מנסה לעבוד את השם, אז למה הבמה שלי יותר הבמה שלך? בוא נסלק את הבמות ונבנה פה בית מקדש. אז זה גם באמת בלאומי וגם בפרטי. אז מה שווה? מה שווה למסור את הנפש? בוא נראה. מה יוצא מזה? אז קודם כל, כמובן שאנחנו לא עובדים עם מה יוצא מזה. למשל, אברהם אבינו, שגם, בניגוד לרבי עקיבא, רבי עקיבא רצה למסור את הנפש. אברהם אבינו, אם זה מה שצריך, אז אני אמסור את הנפש, אבל זה לא איזה דגל שלי, אני מעדיף להישאר בעולם הזה ולהמשיך לעשות נפשות. אבל מה לעשות? נתקעתי עם המלכות, ואני צריך עכשיו למסור את הנפש, וזורקים אותו לכבשן האש, את אברהם אבינו. הוא אומר, בסדר, זה עכשיו אני צריך לעשות, זה הקידוש השם שלי. ובמסירות נפש הזאת, מתוכה, הקדוש ברוך הוא עשה לו את הנס, והוא יצא בשלום מהאש. עכשיו הרנח שלו עמד והסתכל, אמר, רגע, אז גם אני רוצה לקדש את השם, באמת אני רוצה לקדש את השם, ואני רואה עכשיו שאם מקדשים את השם, אז השם עושה לי נס. ועל מנת הנס, כן, הוא נכנס, הוא גם קפץ לאש, והוא שם הוא מת, כן? נפטר. אז מה שאנחנו מבינים מזה, זה שכשאנחנו מוסרים את הנפש על מנת שיהיה לנו נס, אז לא יקרה נס. ואם אנחנו מוסרים את הנפש שלא על מנת שיקרה לנו נס, אז יכול לקרות לנו נס. עכשיו, מה קורה במערכות יחסים? שוב, אם אני לומדת את זה, ואם אני יודעת שיש מצב שאני אוותר על משהו שלי, ואז אולי יהיה לי נס, וזה ימצא איפשהו במקום האחורי של הראש שלי, אז יש פה מסירות נפש של תנאי. ואז, כמו שהרב אומר בשיעור, אז דווקא הנס לא קורה.
אבל אם המסירות נפש שלי היא מוחלטת, ואני מוכנה פשוט לשים את עצמי בצד, לוותר, לתת מקום לשני, אז יכול, אני פותחת את המציאות לנס. יש, שוב, יש בפרקי אבות, שאל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יהיו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, או על מנת שלא לקבל פרס. מה הבדל בין שלא על מנת לקבל פרס לבין על מנת שלא לקבל פרס? אז על מנת שלא לקבל פרס, זה רבי עקיבא. אני לא רוצה את הפרס הזה, אני רוצה לעשות את הקידוש השם. באיזשהו מקום אומר הקדוש ברוך הוא, אל תפריע לי לקדש את השם שלך. כי מה יותר גדול? שיש נס או שאין נס. כן? אז רבי עקיבא אומר, אני רוצה לקדש שם שמיים עכשיו. על מנת שלא לקבל פרס. ושלא על מנת לקבל פרס, זה שאני לא עושה את זה על מנת לקבל פרס, כמו אברהם אבינו, אבל אם בא פרס, בא, אם בא נס, אז בא. עכשיו, מה יותר גדול? שקורה נס או שלא קורה נס? אז עכשיו, אם אנחנו לוקחים את הקדוש ברוך הוא מצידו, הקידוש השם יותר גדול, הוא עושה את הקידוש השם אם הוא עושה נס. זאת אומרת, זה כבר לא הבן אדם שעושה את הקידוש השם, אלא זה כבר הקדוש ברוך הוא, ונקדשתי בתוך בני ישראל, זה אומר, בנפעל, כן? על ידי זה שאני עושה את הנס, השם שלי מתקדש. כן? ואז גם, יש כל מיני אפשרויות לזה. זאת אומרת, או שקורא לי נס, ואז הקדוש ברוך הוא, זה היה פשוט משהו פלאי, וואי, איך השם הציל אותו, ואז באמת זה ממש גילוי שכינה. או שהבן אדם, בהקרבה שלו, בזה שהוא מוסר את הנפש ולא קורא נס, זה קידוש השם מצד הבן אדם, מצד הפועל. אז שניהם גם, אנחנו כל הזמן נעים, כן? בין סוגים ובין דורים, דורות, כן? אז צריכים למצוא את עצמנו בתוך זה. עכשיו, סתם, סיפור אישי, אני אספר לכם סיפור אישי שהיינו 10 שנים גרנו בנוקדים, שוב מקסים, והיה לנו בן אחד, בחור, ושבע בנות, מדוע שבע בנות מנוקדים, עוד בת ועוד בת ועוד בת, ואתם יודעים, מקסימות והכל, כבר רצינו עוד בן, ובאיזשהו שלב, בעלי התחבר לרב, והעברנו את הילדים למוסדות של הרב בירושלים, ושנה הם עשו את הנסיעות, לא חושב, עד שבעלי אמר שהגיע הזמן שנתקרב, זה קשה כבר לכולם, והעסק והכל, נעבור לירושלים, ואני פשוט נמחקתי, בוא נאמר ככה. זאת אומרת, זה היה, אני תמיד צוחקת שזה 13 שנות נישואים, ופעם ראשונה שהרגשתי שאני נשואה ושזה דורש משהו. זאת אומרת, שאני כבר לא לעצמי ושלא, ויש פה איזשהו רצון שמתנגש ברצון. והיה ביטול מאוד גדול, מאוד גדול, וקשה לנפש. זה באמת היה משהו מאוד מאוד קשה, היה מאוד עצוב בשבילי. וזה היה ממש קריאה, ממש קורבן, אפשר להגיד, כן, אפשר לחשוב, כן, שזה קורבנותינו, אבל הגענו, עברנו לירושלים, וזכיתי בבן, הרעיון הראשון שלי בירושלים היה בן, והיה לי ברור שזה היה קשור לזה. והמעבר לא היה על מנת לקבל פרס, אבל ברוך השם, זה היה באמת מין חיבוק כזה, מהקדוש ברוך הוא להגיד, יש, זה שווה, תעשי את זה. ושוב אנחנו צריכים לזכור שאנחנו לא עושים את זה על מנת, אלא לשם העניין, לשם החיבור. שוב הרב אמר, אני חושב שפעם בשיעור בקבר רחל, הוא אמר שכשאתה ממש ממש רוצה משיח, ממש, אז אתה אומר, אני מוכן שיבוא המשיח, אפילו אם זה ידרוש שאני לא אהיה פה. זה ממש מסירות, לא להיות שם כדי, כן, נוטע חרובים ל-70 שנה, כאילו אני משקיע בשביל שזה פשוט יהיה, לא קשור אליי באופן אישי. כן, זה ממש, פשוט הביטול הזה, המסירה הזאת של עצמי, של האני שלי, בשביל שיקרה משהו יותר גדול. אז כאילו באמת בקשר, זה דבר מאוד מאוד משמעותי.
וזה התחלת הגאולה, שאנחנו, יהיה לנו המון המון מסירות נפש בקטנות אצלנו, וזה יהיה בכל בית, ובסופו של דבר כל מסירות נפש כזה זה גילוי שכינה, ויורד אור אלוקי חדש ופותח גם בתוכנו, פותח משהו חדש, כי כשאני מסכימה להתעיין, אני מסכימה כאילו ללכת הצידה, אז באמת באמת קורים המון גילויים, והמון תובנות חדשות, וזה שווה. עכשיו, כל אחת באמת, כל העבודה היא באמת לראות איפה אני מתקשה בזה, איפה גם הבמה שלי, ואיפה הקושי שלי לרדת ממנה, ומול מי הכי מקשה עליי, שזה גם כמובן של, כמובן עבודה של, של הסתכלות טובה לזולת, שכאילו הוא גם רוצה, הוא גם רוצה טוב. גם יש לו כוונות טובות עם זה בכל דבר, בכל סוגיה. אפילו אם זה בחינוך של הילדים, לאן לשלוח, לא יודעת מה החברה שלי, לא, אפילו אנחנו מתאמנים בדברים הפשוטים, כאילו באיפה לשבת, לאן לצאת. באמת, איזה, ודרך כמובן, ודרך בעבודת השם, גם, כאילו בסופו של דבר, לא לאחז בשום דבר, בשום במה, ולהגיד, כן, אני מרפא משם, אני נותנת לזה לזרום מעלה. בשביל הבית מקדש, בשביל שיהיה משהו גדול גדול של כולם. שאלות, דוגמאות, שיתופים. טוב. עכשיו באמת בחינוך ילדים, אנחנו כבר, יש לנו ברוך השם תיכון, ואנחנו ככה מתחילים להתבגר ולהתעסק עם גם מתבגרים, ושם באמת יש לנו הרבה התעסקות עם במות אישיות אחרות, כשהילדים מתחילים להתבגר ולהיות בתוך הבית, להיות נוכחים, להיות בוגרים, להיות עם דעה, ופתאום אנחנו מגלים שמסביבנו יש עוד אנשים. טוב, אלעזר, אתה משחרר? עוד אנשים שיש להם דעות בתוך הבית שלי, כן, שהיה עד עכשיו המקום שבו אני החלטתי, והמקום שבו זה הייתה הממלכה שלי, ופתאום יש עוד אנשים עם עוד דעות. אז שם באמת אני בודקת מה מול מה, כן, על מה אני מוכנה למסור את הנפש, וזה תמיד סדרי עדיפויות, תמיד השאלה כאילו מול מה אני עומדת, זה התבוננות, ומה זה שווה. זאת אומרת, המסירות נפש ככה הפנימית שלי זה לוותר באמת על עצמי. ולראות מה אני מרוויחה מזה, מה זה ייתן, אם זה שתיקה, אם זה לפעמים להגיד, לנסות להגיד הפוך ממה שאני חושבת כדי שזה יישמע טוב. כל מיני דרכים שאני חושבת, אני המתתי את עצמי. זה לא היה אני בהערה שלי. מה השתלם לי, איזה שכינה ירדה משם, ואיך בעצם אני חושבת מה חשוב באמת. כשיש מסירות נפש, אני חושבת מה חשוב באמת, זאת השאלה, מה חשוב פה באמת. אני, בכל דבר, באמת בתקופה האחרונה, בכל מה שקשור בממסד, היה הרבה עניינים של, כן, אני כן רוצה לתת דוגמאות, אפילו שזה, לא יודעת אם זה מקובל לגמרי, אבל סתם דוגמאות, בואו ניקח את סגירת התלמודי תורה, כן. סגירת התלמודי תורה סביב הקורונה, ועמד מול זה כסף, או עמד מול זה בריאות, או עמד מול זה שמירה לחוק, לא יודעת כל אחד מה שעמד מול זה, והיה סדירה של תלמודי תורה, ואתה שואל מה חשוב באמת, ואיפה איבדנו או לא איבדנו את היכולת שלנו למסור את הנפש על משהו, וזה כל כך אישי, כאילו כל אחד, שוב, כל אחד בבמה שלו, ובעזרת השם כוחו שיבוא איזה רבי, איזה מלך, שיגיד לנו מה נכון, כי זה הגלות הכי קשה שלנו, זה ההתבחבשו שלנו עם מה נכון ומה לא נכון לעשות, אבל באמת לראות מה הכי חשוב לי, מה המטרה שלי, מה התכלית שלי, וכמו
כמו שרשבי אומר, זה לא צריך להיות משהו כוחני. רשבי אומר שנגיד לימוד תורה צריך להיות פשוט, הלוואי שהמסירות נפש שלי ללימוד תורה תהיה בפשטות, לעשות את זה בשמחה ובכיף, שזה גם משימה, כן, בעולם כל כך מבולבל ושקורים כל כך הרבה דברים. זה משימה של מסירות נפש להיות ברוגע ובשמחה ולקבל הכל בזרימה ובקלות ובחביבותה. אבל הוא אומר, תעשו את זה. כן, תקחו, תמסרו את הנפש בכיף, בשמחה, ולא לקחת את זה כל כך קשה ובלוחמנות. עכשיו, שוב, אני אומרת לכם עוד פעם, קראתי איזו התבוננות רק כדי, אולי אפילו אני אשמע מכם, הלוואי שאני אזכה לשמוע מכם, מה אתם אומרות, מה זה המסירות נפש בדורנו, על מה ללכת, מה חשוב, איך לעשות את זה בפועל, כי אנחנו רוצים כבר, ובאמת, אנחנו רוצים גם להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו עפים עליו ועפים על זה, ופשוט אנחנו לא יודעים באיזה דרך, כי אנחנו לא יודעים מה נכון ומה לא, ואנחנו מחפשים איזה הדרכה, אז אם באמת למישהי פה יש איזשהו רעיון, איזשהו משהו שהיא חושבת, זה, כאילו נלך על זה. וכי כאילו בפן האישי זה הכי קל, כן? כאילו לעשות את זה בתוך הבית, או עם מסירות נפש של הפצות למשל, לצאת ויש כאלה שמחלקות נרות, כן, יום חמישי בלילה זה מסירות נפש, עד כמה לפתוח את הבית לאורחים, עד כמה לקרב, עד כמה לקחת את עצמכם מהמקום שלך ולצאת לשליחות במקום אחרים, זה עדיין רלוונטי היום, אם יש עבודה אחרת היום בארץ, באמת, התבוננות, אז אולי מישהי תוכל לשתף באיזשהו רעיון, מה זה מסירות נפש היום. מישהי? אגית? כן. ערב טוב. ערב טוב, נעמי. כמה דברים עולים לי. קודם כל, לא מזמן שמעתי אמרה שהמסירות נפש של הדור שלנו זה מסירות נפש לחיות, ולא מסירות נפש למות. כאילו, החיים היום הם גם מאוד מבולבלים, ויש לי איזשהו בלבול בימים האלה, וגם כן הדיבור שלך מעורר בי את הרצון לשתף. כאילו, אני לא יודעת, אני לא מצפה לתשובה, ובטח זה דברים גדולים, כאילו, ממה שקורה פה במדינה, ממה ש... אני אומרת לעצמי, אולי אני לא צריכה, אי אפשר לא להיות מעורבים, לפחות במה שאנחנו שומעים ועוברים. כאילו, הממשלה שהולכת לקום פה, לכאורה דתיים לאומיים, בן אדם עם כיפה הולך להיות ראש ממשלה, וכאילו, מה כל כך מתנגדים לזה? כל הדתיים מתנגדים לזה, אולי כמו שאת אומרת, זה קצת לפתוח את הראש, לעשות שינוי בראש, אולי זה מות המשיח. אני לא אומרת שבנט הוא משיח, אבל מצד שני הולך להיות פה שומו שמיים בעניין של מי הוא יהודי וכל העניין של הרפורמים ולתת יותר מדי לערבים וכל הנגב הולך לאבד לנו. זה מצד אחד אוי ובוי, ומצד שני אני אומרת לעצמי, רגע, אולי אנחנו צריכים להכיל, אולי אנחנו צריכים לוותר, כמו שאת אמר שצריך ביטור. כמובן דיברת על בית, על הבית, אבל זה מעורר לי מחשבות על הבית הלאומי שלנו. אולי סוף סוף צריך להיות דיבור עם הערבים, עם, אולי אנחנו נוכל להגיד להם שבע מצוות בני נוח הם כך וכך, ובואו תחיו פה תחת שלטון הקדוש ברוך הוא. זה ממש החביבותה. מה? זה ממש החביבותה, כאילו באמת ל... אולי זה בטוח. אחד הרבית, מה שהרב מדבר על זה, שהוא צריך להיות פה, העניין הוא שיש איום קיומי פה בדבר הזה מצד אחד, ומצד שני, אולי פה יש פה איזה מהפכה, כאילו, זה מאוד מבלבל, העניין הזה של, או קורה פה איזה משהו שאנחנו לא רגילים אליו, משהו פה קורה. נכון. כאילו, זה לא ברור אם זה משהו שהוא שואה במובן מסוים, או שזה משהו שהוא ממש משיח, אנחנו מחכים למשיח, אבל
זה משהו שמטריד אותי, כאילו אני לא, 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 אנחנו מדברים על שלום בית ועל ויתור, וכאילו בבית האישי שלנו, כמובן שהדברים צריכים להיות כמו שאת אמרת, והעניין הזה של לראות מה חשוב יותר, ואחרי שאנחנו מבינים מה חשוב יותר, אנחנו באיזשהו מקום גם מבינים שכבר על מה ויתרנו, סך הכל הרווחנו. אבל כשמדובר על הבית הלאומי, אני לא יודעת, לא יודעת מה לחשוב ממה שקורה. את אומרת שלא ברור לך שזה, מה המעמד של, של הממשלה? לא יודעת שאני נגד, כולם, כאילו כולם, אני לא יודעת אם כולם מדברים נגד, אבל יש פה דברים שמפחידים, מפחיד כל הנושא הזה של לתת לגיטימציה לרפורמים, ו... ושהבס מקבל את הנגב באיזשהו מקום, ו... ומצד שני, יכול להיות שגם יהודה ושומרון כן יקבלו הרבה דברים, ו... ואולי יותר יטפלו בטרור בעזה, לא יודעת, גם, לא, לא יודעת מה, בנט בתור בן אדם דתי, יכול להיות שדברים יתהפכו באיזשהו מקום, אולי הכל יותר ימני באיזשהו מקום. האמת שמה, בא כבר, כאילו מתחשק כבר לראות את הטוב בדברים, לא? כאילו, שנמאס מהמלחמות. כן. זה מעניין מה שאת אומרת, את מוציאה אותי מחוץ לקופסה, זה בטוח. לא, זה דברים שמטרידים אותי, ואני, קשה לראות את מה שקורה עכשיו. אז נכון שנאמר לי מות המשיח שזה כך, שהאמת נהדרת, והרבה בלבול. אבל אנחנו מנסים לראות את זה בראש של הרב, איך שהוא מנחה אותנו. ואני לא בטוחה שהרב יחשוב שהוא אומר שזה טוב, כאילו, אני לא שמעתי דבר כזה. יש הרבה רע במה שקורה, אבל יכול להיות שדברים יתהפכו, יכול להיות שלא יהיה כוח לרפורמים, ויכול להיות שלא יהיה כוח באמת הנגב, לא נפסיד אותו. יודעת מה אני חשבתי ש... הדברים לא השתנו באיזשהו מקום, עד עכשיו הימין שלט, כבר המון זמן הוא שולט. ודברים לא השתנו. נכון. לא, אני חשבתי שכמו הצעת חוק הזאת של זנדברג, שגרמה לכזאת תנועה של הנחת תפילין. נכון, אז נכון. אני חושבת דווקא שאולי מהרוע של המצב, כמו שהרבה פעמים מתי העם שלנו מתאחד, הוא מתאחד כשיש אויבים מבחוץ. אני חושבת שאם הממשלה תוכרז כאויב מבחוץ, אז יהיה איחוד גדול של העם, וזה דווקא יביא לתנועה גדולה למלכות. השאלה אם זה אויב, אנחנו יכולים להגיד על חלק מעם ישראל שהוא אויב, בגלל שזה לא נוח לנו, בגלל שאנחנו רגילים לחשוב בצורה מסוימת, בגלל שאנחנו, יש לנו איזו תבנית מסוימת בראש. שאומרים שאנחנו, מאיפה שאנחנו חושבים שהמשיח יבוא, הוא לא יבוא, הוא יבוא מאיפה שאנחנו חושבים שהוא לא יבוא. נכון, אז לא נחשוב שהוא, נכון. דווקא קראתי התוועדות של הרב לפני 8 שנים, לפני שעקיבא הכהן ואפי חייקי נכנסו לכלא. התוועדות ילדים, גם זה היה בתת עמוז. זוכרת את זה? אז הוא אמר שם, הוא אמר, צריך ממש להבדיל בין הממסד לבין האנשים, זה העבודה שלנו כל הזמן. גם מול המשטרה, סביב כל מה שקרה עם אהוביה, כי אנחנו כל הזמן בהפרדה הזאת בין האיש לבין הממסד. כל עוד אתה מייצג את הממסד, עכשיו את מסכימה איתי נעמי שהממסד הוא לא יונק מקדושה. בוודאי. אז לכן בנט, נגיד, עם כל זה שיהודי, אני בטוחה שיהודי קדוש ויש לו נשמה אלוקית ענקית, אבל כשהוא לובש מדים של ממשלת ישראל, שהיא כרגע לא יונקת מהקדושה, רק להגיד שהיא יונקת מהשם, כי יש כל כך הרבה דברים שכל כך פשוט להכניס את הקדוש ברוך הוא לממסד הממשלתי,
וזה לא קורה. אז כאילו, הוא אומר שם שצריך לאהוב כל יהודי, באמת, חבל שאני לא יכולה להקריא לכם את זה, זה לאהוב כל אחד ממש ממש, אבל אתה לא עומד מול הממסד, אתה לא קם, בדיוק כמו רבי הריאת, אתה לא קם. ולכן זה ממש קשה, את צודקת נעמי, זה בלבול ממש קשה, כאילו, אתה לא יודע מול מה אתה עומד, כי, אבל ברגע שהיהודי שלפניך עוטה מדים או לבוש, או יש לו תג של ממסד שלא באמת יונק מהקדושה, אז אתה צריך לפעול בהתאם, עם כל האהבה, אולי מתוך האהבה. אבל סתם המצב, כאילו, ברגע שיש גם גויים בממשלה, כאילו זה כל כך, עכשיו דווקא, עכשיו נהיה דברים קצת יותר ברורים מאשר כשהכל אולי יכול להיות בסדר. אבל את צודקת, כי בעצם הכל מהשם גם. אנחנו חייבים, כל התהליכים זה מהשם. כן? כשאנחנו עולים נורא נורא גבוה, אז הכל טוב. זה מה שקורה עכשיו, ובטוח משהו, משהו יצמח, אבל נראה את זה בגילוי. אמן. באמת שהרב, שהרב יהיה בריא וחזק ומשמח וימשיך להנחות אותנו. צריכים שיגידו לנו מה לעשות. אמן, ממש. חסר הדיבור שלו בתקופה הזאת. כן. טוב, אז איילה אמרה לנו, עידוד ילודה. ברור. איילה, תפתחי קצת. מה מסירות נפש בעידוד ילודה, איילה? אפשר לחשוב. ערב טוב לכולם. ערב טוב, איילה. אני פורשת את זה בכל כך הרבה מקומות, את העניין הזה של עידוד ילודה, שברוך השם זכיתי ללדת את נסיה, לא מזמן, בגילי המופלג. בתור סבתא, אז זה עשה כזה קידוש השם לחברות בגילי, שהן כל כך רוצות, והן לא, הן כאילו לא מאמינות שהן מסתכלות עליי, ולא מאמינות שעשיתי את זה, כאילו. יצא לי עכשיו בחתונה האחרונה שהייתה, לשבת עם חברה בגילי, שזה היה כזה, כזאת שיחה מרגשת, היא, יש לה איזה בעיה נשית כרגע, והיא בטיפול הזה של איזה רופא שהיא הייתה אצלו בטיפול לפני איזה 13 שנה, וכשהיא נכנסה אליו, אז היא אמרה, וואו, עבר כל כך הרבה זמן, כאילו, מה זה אומר עליי, שהתבגרתי, שהזדקנתי? אז הוא אמר לה, מה, נראה לך, את פרגית. כאילו, רופא אמר לה את זה, כאילו, שהיא כאילו הייתה מולו, דיון כזה עם, לעשות איזה תהליך שיפסיק לגמרי וזהו, ודאי עם הכאב ראש, או לתקן משהו כדי שהיא תוכל להביא עוד ילדים, כאילו. ורופא שבטח לא, לא יודעת, היום כאילו, היום רופאים מפחידים, הרפואה מפחידה וזה, אבל דווקא הוא אמר לה ש, דווקא מהמקום הזה הוא אמר לה שכאילו, שמה להפך, יש לך את עוד צעירה. כאילו, כל העניין של עידוד ילודה, כמה שזה כאילו, הרבי דיבר על זה כל כך הרבה, וזה נשמע פשוט שזה ככה, דווקא על זה יש התנגדות גדולה. כן. ואני חושבת שזה, שזה מסירות נפש, אין מה לעשות, בכל גיל זה מסירות נפש היום, בימינו. אלא, אבל מסירות נפש זה דבר שבא מתוכנו. וכאן, אז דבר הזה של עידוד ילודה, כאילו את לעודד, זה באמת עבודה שלך, אבל בן אדם שלא תמיד, לא תמיד זה קל לבן אדם, כאילו פיזית הבן אדם לא, זה לא משהו שהוא תלוי בנו, לא רק בנו, בואי נאמר, לפעמים בן אדם מאוד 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 רוצה והוא לא יכול. פיזית על אז במה שתלוי בנו, במה שתלוי בנו, מה שתלוי בנו, הכוונה, אם זה עניין של תפיסה, לפעמים עניין של תפיסה גורם לנו לא לרצות, או לתכנן משפחה, או כאלה. כאילו, לא מדברת עכשיו על מצב בריאותי שחס ושלום מסכן חיים. מדברת על לשנות את התפיסה, לשנות מחשבה, לשים לב לעיקר, מה העיקר, למה באנו לכאן, על מה לשים את הדגש, מה העיקר
באמת, תכלס, מה תכלס פה? כאילו, באנו ליהנות, באנו לבלות, באנו שיהיה לנו נוח. לא, נראה לי שלא. כן. כאילו, אני חושבת שכשמוסרים נפש, באמת, כאילו, איך אייל אמר לי בהתחלה, שאיזה כיף זה, ממש כשבפגישות, איזה כיף זה להיות דתיים באמת. כאילו, כשאתה הולך עם האמת האמיתית, אז אתה מבין מה העיקר ומה תפל, ושם המסירות נפש, כי הכי קל זה לתכנן משפחה. כאילו, אני מדברת רק במי שיכול, כן, לא חושב, צריך הרבה תפילות שכל אחת תזכה בזאת השם בקלות, בבריאות. אני, כאילו, יצא לי לדבר עם הרבה, עם נשים שזה ממקום, לא חס ושלום, לא ממקום של שליטה, אבל כאילו, ממקום של נוח פשוט. לא יודעת, בשנים שמאוד מאוד רציתי, היה לנו מפגשים עם הכיתה שלי, והייתי, כל כך רציתי עוד, הייתי מגיעה לדמעות, כאילו, מול הכיתה, כאילו, כל אחת היה סבב כזה, מספרת מה המצב שלה וזה. והייתי אומרת להם, יו, כאילו, מצד אחד הייתי מקנה בהם, איזה כשאתם לא רוצות יותר, כאילו, איזה כשאתם במקום הזה ששחרר. מצד אחד, כאילו, את רואה בנות ש... לא ממקום של שפיטה חס שלום, לא רוצה לטעות בלשוני, אבל שנוח כן, עשיתי את שלי. לא מדברת עכשיו על מספרים של ילדים, כאילו... וזהו. איילה... אני מרגישה שאני פה מסירות נפש. איילה, זה ברור שזה לא ממקום לשפיטה. גם מי שמחלק את נרות שבת, היא לא ממקום של שפיטה, היא מקום של אהבה, היא רוצה את הטוב לשני, נכון? משם את באה. כן. כאילו באמת כשאתה עוזר למישהו להגיע למה הכי חשוב לו ומה באמת הנשמה שלו רוצה, זה דבר גדול. זה כמו באמת לקרב מישהו. זה אותו דבר. מקרב מישהו למקום הפנימי שלו ולקדוש ברוך הוא. עכשיו יש באמת את העניין של מסירת הרצון, שהרבי מדבר על זה הרבה, שבדורנו באמת כבר לא חושב אין מסירות נפש כזאת, אלא מסירת הרצון, שלפעמים זה באמת מה ש... כאוטומט הילוד ילודה, ובאמת ברוך השם, כאילו, שזה ילך ושזה באמת יתפשט ויתגבר. מצד שני באמת, יש את החוסר יכולת, יש את רצון השם השני, שאתה מאוד מאוד רוצה משהו, ואתה רואה במציאות שהשם לא רוצה את זה. אז דיברנו על זה פעם, גם בהקשר של רווקות מאוחרת, גם בהקשר הזה של ילודה. מה מסירת הרצון שלי מול הקדוש ברוך הוא? איפה ההכנעה שלי שאני אומרת, טוב, ככה אתה רוצה, יש לנו רצונות מתנגשים, אני מוסרת את הרצון שלי, מה שאתה רוצה. ובעזרת השם, מה שאתה רוצה, זה פותח את המציאות. אז שלא על מנת לקבל פרס, אבל זה קורה. אז איזשהו מקום של מסירת הרצון גורם להרפאיה, שהמציאות תהיה בשלה, שאנחנו עושים, כן, עושה רצונך כרצונו כדי שיעשה רצונו כרצונך, ויבטל רצון אחרים מפני רצונך. זאת אומרת, בנקודה הזאת של הנפש, שאני מרפא ומבטלת את הרצון שלי לרצון השם, שם יש גילוי שכינה, בעזרת השם. עכשיו אני רוצה להשמיע את השיר, הלוואי שזה ילך לי. אני רוצה להשמיע את השיר של כיתה י' ב'. איך אני עושה צילום הסשייה? שיתוף, שייר סקרין, רגע. ואז אני פשוט משמיעה את השיר כאילו, בוא נראה אם זה ילך. תגידו לי אם אתם שומעות רגע. שומעים? יש. תקשיבו, זה פשוט, זה הבנות שרות. שייכות העולמות ורד דידה חיי גלות צרים רבים עליו
התלבטות על הלב כתוב חרוט נאמנים לך לנשים מגרגך ננסה למצוא הזדמנות מלוא אחת ברוכה למצוא את נפשי כבד אך אין כל איום עוד הנה חסדון יהיו מצוות ומן הכיפה וגלוי אין מי שאימנע אכילה מן נתונה גילוי האור האלוק קיים בכל דינה שורה תחתונה, די המסירות נפש, יאללה, משיח נאו. שנזכה. וכמובן שזה רפואת הרב יצחק פייביש, נברינה מלכה, שמתגעגעים עליו מאוד.